מסכת יומא, דף A. אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם, שני מילים בסוף העמוד, מהי בעיניו. הכוונה בזה כך. ראינו את מחלוקת רבי יוחנן ורבי חנינא שנחלקו לגבי מה שכתוב במילואים. האם כל הכתוב בהן מעכב בהן, או מה שמעכב לדורות לא מעכב וכו'. הגמרא כעת מבררת מהו היסוד, מה העניין המחלוקת בין רבי יוחנן לבין רבי חנינא, באיזה עניין בא לידי ביטוי המחלוקת ביניהם. מהי בעיניו? אומרת הגמרא, אמר רב יוסף. רב יוסף מבאר דין ראשון. סמיכה איכא בעיניו. כלומר, מה שכתוב בתורה הקדושה לגבי המילואים, כתוב והקרבת את הפר לפני אוהל מועד ושמח אהרון ובניו את ידיהם. כלומר במילואים יש לנו מצוות סמיכה, ואם לא היינו עושים סמיכה במילואים, זה המחלוקת ביניהם, האם זה מעכב או לא מעכב. אומרת הגמרא, למען דאמר כל הכתוב בהן מעכב בהם, כלומר מי שסובר שכל מה שכתוב בפרשת המילואים זה מעכב, אז הדין הוא שסמיכה מעכבה, הסמיכה מעכבת. או למען דאמר דבר שאין מעכב לדורות, אין מעכב בהם, כלומר דבר שלדורות אם אתה לא תעשה את זה, זה לא יעכב, אז גם כן במילואים אם לא תעשה את זה, זה לא יעכב. אומרת הגמרא, סמיכה לא מעכבה, כלומר אם לא היו סומכים את ידיהם על ראש הפר, זה לא היה מעכב. שואלת הגמרא מיד, ולדורות מנהלן דלא מעכבה, כלומר מהיכן אנחנו יודעים שאם אדם היום בזמננו, כלומר בזמן שבית המקדש היה קיים, היה מקריב קורבן ולא סמך את ידו על הקורבן כמו שהתורה ציוותה אותו, מהיכן אנחנו יודעים שזה לא מעכב והוא יצא ידי חובה. אומרת הגמרא דתניא, כתוב בפסוק בחומש ויקרא, כתוב בפרשת ויקרא, ושמח ונרצה, כתוב ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו. שואלת הגמרא מיד, מה זה ונרצה? נרצה הכוונה, כלומר שהסמיכה היא גורמת ריצוי, כלומר היא גורמת כפרה. ושואלת הגמרא מיד, וכי סמיכה מכפרת? האם הסמיכה היא גורמת כפרה בקורבן? ולא אין כפרה אלא בדם. אנחנו יודעים שמה שמכפר בקורבן זה בדווקא הדם ולא הסמיכה, שנאמר כי אדם הוא בנפש יכפר, כלומר אדם הוא זה שגורם את הכפרה, כלומר זריקת הדם על המזבח גורמת הכפרה ולא הסמיכה. אומרת הגמרא, אם ככה יש לשאול שאלה, ומה תלמוד לומר ושמח? אם ככה למה התורה צריכה להגיד לנו ושמח ידו על ראש העולה? הכוונה בזה כך, ושמח ונרצה, שאם הסרה לשמיכה שירי מצווה, מעלה עליו הכתוב כאילו לא כיפר וכיפר. למה בכל זאת כתוב ושמח, שזה נראה כאילו לשון שזה מעכב? לבוא להגיד לנו כך, שאם הוא לא שמח את ידו על ראש הקורבן, אז הדין הוא שזה כיפר ולא כיפר. מה הכוונה כיפר ולא כיפר? הכוונה בזה כך, לא כיפר מן המובחר, כלומר הוא לא קיים מצווה מן המובחר, הוא הפסיד את מצוות הסמיכה, אבל זה כיפר עליו כי הוא יצא ידי חובתו בקורבן הזה. אז זה שיטה ראשונה. שיטה ראשונה שנחלקו ביניהם רבי יוחנן ורבי חנינא, מה הדין כאשר לא היו עושים סמיכה על הקורבנות במילואים. רב נחמן בר יצחק מבאר את זה בצורה אחרת. רב נחמן בר יצחק אמר, תנופה איכא בעיניו. כלומר, ההבדל בין הדעות שלהם זה לגבי התנופה. מה הכוונה? כתוב בקורבנות המילואים שמשה רבנו הצטווה שתי תנופות. הכוונה בעיל של השלמים של המילואים הוא צריך שם שתי תנופות, כמו שכבר בתורה הקדושה, ובזה המחלוקת ביניהם. האם לא היו עושים את אותם תנופות, האם זה היה פוסל את קורבנות המילואים או לא? למען דאמר כל הכתוב בהן מעכבה, אז הדין הוא שזה מעכב. כלומר זה מעכב אותם, כל הכתוב בהם מעכב בהם, זה מעכב. למען דאמר דבר שאין מעכב לדורות, אין מעכב בהם, לא מעכבה. כלומר, לפי מי שסובר שכל מה שמעכב לדורות זה לא מעכב, אז גם אם לא היו עושים את התנופה בקורבן של המילואים, זה לא היה מעכב. שואלת הגמרא השאלה מיד, ולדורות מנהלן זה לא מעכבה. כלומר, מהיכן אנחנו יודעים בקורבן שהוא טעון תנופה, אם לא עשו את התנופה בקורבנות לדורות, מהיכן אנחנו יודעים שזה לא מעכב? דתניא, כתוב בתורה הקדושה, ולקח כבש אחד לאשם לתנופה, כך כתוב בסוף. מה זה לתנופה? לתנופה לכפר. כלומר התורה אומרת לנו שהתנופה היא מכפרת. מיד שואלת הגמרא השאלה, וכי תנופה מכפרת? האם תנופה היא זו שמכפרת בקורבן ולא אין כפרה אלא בדם? אנחנו יודעים שמה שעיקר מה שמכפר בקורבן זה אדם ששמים אותו גבי המזבח, שנאמר כי אדם הוא בנפש יכפר. ומה תלמוד לומר לתנופה? אז למה כתוב לתנופה? אומרת הגמרא לכפר, שאם עשה לתנופה שירא מצווה, מעלה עליו הכתוב כאילו לא כיפר וכיפר. הכוונה בזה כך, שאם הוא זלזל בתנופה, הוא אמר לא חובה לעשות את זה, הוא לא עשה תנופה, אז זה נקרא כאילו לא כיפר וכיפר. הכוונה, הוא לא כיפר מן המובחר, אבל לא כיפר כי הוא יצא ידי חובתו, כי סוף כל סוף זרקו את הדם. כלומר התנופה זה המחלוקת בין רבי יוחנן לבין רבי חנינא, ששיטת רבי יוחנן שכבר אנחנו גילינו שהוא זה סובר שכל הכתוב בהם מעכב בהם, הוא יסבור שאם לא עשו את התנופה במילואים
ממילא זה היה מעכב. שיטת רבי חנינא, כמו שראינו כבר בעמוד הקודם של שיטת רבי חנינא, אם לא היו עושים את התנופה, זה לא היה מעכב, כיוון שלדורות זה לא מעכב. רב פאפא אמר שהמחלוקת ביניהם הוא לגבי פרישת שבעה איכא ביניים. הכוונה בזה כך, אם לא היו פורשים, מפרישים את הכהנים בשבעת ימי המילואים לפני המילואים, זה המחלוקת ביניהם, האם היה מעכב או לא מעכב. למען דאמר כל הכתוב בהן מעכב בהן מעכבה, כלומר הפרישה במילואים מעכבת. ולמען דאמר דבר שאין מעכב לדורות אינו מעכב בהם לא מעכבה, כלומר מי שסובר שכל מה שמעכב לא מעכב לדורות זה לא מעכב, אז גם במילואים אם לא היו עושים את הפרישה של אהרון הכהן ובניו, אז זה לא היה מעכב. מיד שואלת הגמרא שאלה, מהיכן אתה יודע שלדורות, כלומר 7 ימים לפני יום הכיפורים, אם לא היו עושים הפרשה של הכהן גדול, מהיכן אתה יודע שלדורות לא מעכב את הפרישה? שואלת הגמרא מיד, ולדורות מנהלן דלא מעכבה, מהיכן אנחנו יודעים שזה לא מעכב? אומרת הגמרא, בידי קטני, כתוב מפורש, מתקינים ולא קטני מפרישין. הכוונה בזה כך. כבר ראינו את הסברה הזו בדף ג' עמוד ב', ראינו שם כך. כתוב בתורה במשנה שלנו, 7 ימים קודם יום הכיפורים מפרישין כהן גדול, ומתקינין לו כהן אחר תחתיו. אז למה כתוב ומתקינין לו כהן אחר תחתיו? למה לא כתוב ומפרישין עוד כהן אחר תחתיו? הרי יכול להיות מצב שהכהן המקורי, כלומר הכהן הגדול, הוא יהיה מופרש, למשל בערב כיפור הוא יטמא, ואנחנו ניקח את הכהן שאנחנו הכנו אותו מראש, הרי הוא לא היה לו הפרשה לאותו כהן השני. בכל אופן מה אנחנו רואים? מתקינים לו כהן, לא צריך להפריש. מפה למדנו שחובת הפרישה היא רק בלכתחילה, ואם בדיעבד לא עשית פרישה, אז הדין הוא שיצאת ידי חובה. וזה הכוונה. ובזה המחלוקת של רבי יוחנן ורבי חנינא. אם לא עשו את הפרישה הזאת במילואים, האם זה מעכב או לא מעכב? למען דאמר כל הכתוב בהן מעכב, אז כיוון שכתוב שצריך להפריש את אהרון ואת בניו, אז לכן אם לא היו עושים את זה, זה היה מעכב. למען דאמר כל מה שמעכב לדורות זה מעכב, מה שלא מעכב לדורות זה לא מעכב, ממילא זה לא מעכב. רבינה אמר שהמחלוקת ביניהם הוא לגבי ריבוי שבעה ומשיכה שבעה. מה הכוונה ריבוי? ריבוי הכוונה של להלביש את אהרון הכהן ואת בניו את הבגדים, שלגבי אהרון הכהן, כיוון שהוא נקרא כהן גדול, אז זה צריך להלביש אותו 8 בגדים, זה נקרא ריבוי בגדים. בשונה מהכהן אדיוט, כמה בגדים יש לו? רק 4 בגדים, וזה נקרא ריבוי. הכוונה ריבוי תוספת. וזה בעצם, אם לא היו עושים את זה במילואים, את 7 ימים האלו, לא היו שמים לו 7 ימים את אותם בגדי כהונה, זה השאלה שלנו, האם זה מעכב או לא מעכב. ואותו דבר גם כן, משיכת שבעה. עכשיו במילואים, אנחנו נראה לכמן איך אנחנו יודעים שדרשו שהיו עושים בכל יום משכו אותו, כלומר בכל יום משכו אותו בשמן המשחה. השאלה גם כן, אם לדורות גם כן צריך לבוא ולמשוך את הכהן 7 ימים, אם לא עשו את זה, אם זה לא מעכב או לא מעכב, האם זה מעכב או לא מעכב, זה המחלוקת ביניהם. רבינה אמר, רבינה יש לו שיטה נוספת בדין שאמרנו של רבי יוחנן ורבי חנינא, בדין של ריבוי שבעה ומשיכה שבעה איכא ביניים. מה הכוונה ריבוי שבעה? ריבוי שבעה, הכוונה בזה כך, 7 ימים של המילואים היה צריך להרבות את אהרון בבגדי כהונה ולתת לו בעצם 7 ימים שילבש אותם. אותו דבר גם כן לגבי כהן לדורות שמתמנה לכהונה, שצריך 7 ימים לפני שהוא מתמנה לכהונה, לתת לו ללבוש את הבגדי כהונה במשך 7 ימים, כלומר זה נקרא ריבוי בגדים. ריבוי הכוונה 8 בגדים, שהוא תוספת על הכהן אדיוט, שהכהן אדיוט זה רק 4 בגדים. וגם כן משיכת שבעה, כלומר לפני שכהן מתמנה לכהונה גדולה, אז צריך למשוך אותו במשך 7 ימים, שזה לומדים מהמילואים, וזה המחלוקת ביניהם, האם את הדבר הזה לא עשו במילואים, האם זה מעכב או לא מעכב, כמו שכבר נראה. ריבוי שבעה ומשיכה שבעה איכא ביניים. למען דאמר כל הכתוב בהן מעכב בהן מעכבה, כלומר אם לא היו עושים את הריבוי שבעה ואת המשיכת שבעה, אז היה מעכב. ולמען דאמר דבר שאין מעכב לדורות אין מעכב בהם, לא מעכבה. כלומר שיטת רבי חנינא, כמו שכבר ראינו שיטת רבי חנינא, שכל דבר שלא מעכב לדורות זה גם לא מעכב במילואים, ממילא זה לא היה מעכב. מיד שואלת הגמרא שאלה, ולדורות מנהלן דלא מעכבה, למהיכן אתה יודע שלדורות אם לא היו עושים ריבוי שבעה ומשיכת שבעה, מהיכן אתה יודע שזה לא מעכב? אומרת הגמרא, דתניא, כתוב בברייתא בעבודת יום הכיפורים כך, וכיפר הכהן אשר ימשך אותו ואשר ימלא את ידו לכהן תחת אביו. כך כתוב בפסוק של אחרי מות, פרשת אחרי מות, בדיוק פרשת השבוע. מה תלמוד לומר? הכוונה בזה, למה התורה הקדושה צריכה ללמד אותנו
את הפסוק הזה. כלומר, למה זה לכאורה מיותר? הכוונה בזה כך, אם נרצה לבוא ולהגיד לנו שזה בדווקא לגבי כהן גדול, הרי כל הפסוק הזה, כל הפרשה הזאת של פרשת אחרי מות בעניין של עבודת יום הכיפורים, מדברת על אהרון הכהן. וזה שיותר מראה, למה צריך להגיד, וכיפר הכהן אשר ימשך אותו, ואשר מלא את ידו לכהן תחת אביו, ואנחנו יודעים שזה מדובר על כהן גדול שנמשך, למה צריך לכתוב את הפסוק הזה? אני מסביר הגמרא ככה. לפי שנאמר, כתוב בפרשת תצווה, 7 ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו. מהפסוק הזה למדנו שכהן שמתמנה לכהונה גדולה צריך 7 ימים ללבוש את 8 הבגדים, זה נקרא 7 ימים ילבשם הכהן תחתיו מבניו. אין לי אלא נתרבה 7 ונמשך 7, כלומר הברייתא באה ואומרת, מה הדין בכהן שמשום מה לא נתנו לו במשך 7 ימים ללבוש את הבגדים? או כמו שאנחנו נראה בהמשך שלומדים גם כן, שבמשך 7 ימים אנחנו צריכים לשים עליו הזעה, כלומר הכוונה למשוך אותו בשמן המשחה, זה נקרא משיכת 7. כלומר, אם לא עשו את זה במשך 7 ימים, כלומר לא הספיקו, רק יום אחד עשו לו ריבוי בגדים, רק יום אחד עשו לו משיכה. יש עוד הגמרא. אין לי אלא נתרבה 7 ונמשך 7, כי הפסוק הזה כתוב 7 ימים, משמע פה זה מעכב. מה הדין של נתרבה 7 ונמשך יום אחד, או נתרבה יום אחד ונמשך 7, מנין? מאיפה יודעים שאם רק יום אחד שמו לו בגדים, או אם רק יום אחד שמו לו משיכה, מאיפה יודעים? הכוונה יום אחד פעם אחת. מאיפה אנחנו יודעים שגם זה כשר, למרות שהתורה אמרה לנו 7 ימים, מאיפה אנחנו יודעים שאם עשה את זה רק יום אחד זה כשר? תלמוד לומר, אז זה הפסוק שהתחלנו בתחילת הברייתא, בא ואומר לנו, אשר ימשך אותו, אשר ימלא את ידו, מכל מקום. מה כתוב פה? אשר ימשך אותו, מה שאומרים פה, אפילו משיכה אחת. אשר ימלא את ידו, אפילו פעם אחד היה לו ריבוי בגדים, כבר הוא כשר להיות ממונה לכהן גדול. בכל זאת, מה אנחנו רואים מפה? שיש כאן 4 דינים שבזה נחלקו רבי יוחנן ורבי חנינא. הדין הראשון, כמו שראינו, זה סמיכה, שהם נחלקו, האם לא היו עושים את זה במילואים, האם זה מעכב או לא מעכב. הדין השני זה תנופה, כלומר, האם לא היו עושים את התנופה במילואים, האם זה מעכב או לא מעכב. הדין השלישי זה פרישת 7, כמו שביער רב פאפא. הדין הרביעי זה ריבוי ומשיכת 7. כעת הגמרא שואלת שאלה. בתוך הברייתא שהזכרנו, בפסוקים גם כן, כתוב רק לגבי ריבוי 7. כתוב 7 ימים בשם הכהן תחתיו. מאיפה למדנו שגם בנוסף לריבוי, גם כן צריך משיכת 7. לא כתוב את זה בתורה שצריך במשך 7 ימים לשים עליו שמן המשחה. זה שואלת הגמרא מיד. אשכחן ריבוי 7 לכתחילה. משיכת 7 לכתחילה מנהלן. מאיפה למדת שצריך לכתחילה למשוך את הכהן במשך 7 ימים? זה לא כתוב בתורה. אומרת, מה 2 אפשרויות ללמוד? אי בהתאמה מדי צריך קרא לי מהירותה. כלומר, בפסוקים של יום הכיפורים, כלומר למדנו שזה בא למעט, התורה אומרת לנו אשר ימשך אותו. מה זה אשר ימשך אותו? מכל מקום. מתוך כך שהתורה באה ממעטת לנו, אומרת לנו שאפילו אם פעם אחד משכת אותו זה כבר בסדר, למדנו מפה שהלכתחילה או משיכת 7. זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, בהתאמה דאמר קרא, ובגדי הקודש אשר לאהרון יהיו לבניו אחריו למושכה בהם ולמלא בהם את ידם, ולמלא בהם את ידם. כלומר אנחנו רואים שבאותו פסוק יש לנו גם כן את העניין של ריבוי בגדים וגם את העניין של משיכה. התקש משיכה לריבוי. מה ריבוי 7? אף משיכה 7. אז אם ככה למדנו פה שלכתחילה שכהן שמתמנה צריך משיכת 7 וריבוי 7, אבל בדיעבד אם עשו את זה רק פעם אחת, רק יום אחד, הרי זה גם כן כשר. אומרת הגמרא כעת, מה טעמה דמאן דאמר כל הכתוב בהן מעכב בהן? הכוונה בזה ככה. מה הטעם של רבי יוחנן? שרבי יוחנן סובר שכל מה שכתוב בפרשת המילואים, אם לא היינו עושים את זה, זה מעכב. אומרת הגמרא, אמר רבי יצחק בר ביסנא אמר קרא, כתוב בפסוק כך, ועשית לאהרון ולבניו ככה עיכובהו. וזה שכתוב את המילה ככה, זה בא להגיד לנו עיכוב, שהכוונה שאם לא תעשה במילואים את מה שכתוב בהם, זה מעכב. אומרת הגמרא, תנח כל, ואנחנו עוברים לדף עמוד ב', תנח כל מילתא דכתיבא בהאי עניינה, זה מובן שאכן זה מעכב. כל מה שכתוב בפרשה של המילואים זה מובן היטב, שאם לא תעשה זה, זה מעכב, כי כתוב בעצם שמה ככה, ואם לא תעשה זה מעכב. מילתא דלא כתיבא בהאי עניינה מנהלן, מה הכוונה בזה? ככה. יש לנו במילואים 2 מקורות, גם בחומש ויקרא וגם בחומש שמות. בחומש שמות שם כתוב על ציווי של המילואים, ושם באמת כתוב ככה. ומה אנחנו לומדים פה? שאם לא תעשה כסדר כתובים, הרי זה מעכב. זה מה שכתוב בחומש שמות. בחומש ויקרא שוב פעם כתוב על המילואים, שם לא כתוב על הציווי, שם כתוב על העשייה שעשו את המילואים, ושם לא כתוב את המילה ככה. וזה שואלת הגמרא, מה שלא כתוב בחומש שמות, אלא כתוב בחומש ויקרא, מאיפה אתה יודע שאם לא תעשה את זה, זה מעכב? מנהלן.
אומרת הגמרא, אמר רב נחמן אמר יצחק, לומדים את זה בגזרה שווה. יאליף פתח פתח, הכוונה בזה כך, מה שנאמר בציווי של המילואים בפרשת תצווה, כתוב שם פתח, פתח אוהל מועד, ומה שכתוב גם לגבי העשייה של המילואים בחומש ויקרא, גם כן כתוב פתח, לומדים גזרה שווה, שמה שהאמור במילואים בחומש שמות, הוא האמור במילואים בחומש ויקרא, וכמו שאנחנו יודעים שבחומש שמות, כיוון שכתוב ככה, אז כל הכתוב בהם מעכב בהם, אותו דבר גם כן בחומש ויקרא, כל הכתוב בהם מעכב בהם. רב משרשיה אמר, לא צריך גזרה שווה, לומדים את זה מעצם הפסוקים שכתובים בחומש ויקרא, כתוב ככה, אחרי מעשה המילואים, כתוב, ושמרתם את משמרת אדוני, והכוונה, כלומר תשמור את מה שכתוב שם, כלומר אתה חייב לעשות מה שכתובים בפסוקים. עיכוב, זה מעכב. רב אשי אמר, שלומדים את זה מהפסוק, כי כן צוויתי, כתוב בפרשת המילואים, כי כן צוויתי, עיכוב, כלומר, שאם לא תעשו בצורה מה שכתוב בתורה הקדושה, הרי זה מעכב. ואם כך, מה שהגמרא שואלת לגבי מה שמילתא דכתיבא בהאי עניינה, ראינו שמילתא דכתיבא בהאי עניינה מובן שזה מעכב, מילתא לא כתיבא בהאי עניינה זה מובן שבעצם זה לא מובן שזה מעכב, אז ראינו כעת את המקורות שראינו את המקור שכתוב בזה גזירה שווה פתח פתח, מה שכתוב משמרת, מה שכתוב כי כן צוויתי, בכל אופן המקורות האלו באים ללמד אותנו שאם דבר שכתוב בפרשת צו, ששם בעצם כמו שהסברנו זה עניין של העשייה של המילואים, לא היינו עושים אותו, זה מעכב. מה הכוונה זה מעכב? הכוונה בזה כך, כלומר בציווי של המילואים לא כתוב את העניין לקחת את החושן ולשים בתוכו את ההורים והתומים, וזה הכוונה בזה. כלומר אם לא היו שמים את ההורים והתומים בתוך החושן, הרי זה לא כתוב בפרשת תצווה, ששם אנחנו מצווים על המילואים, האם זה לכאורה, היינו אומרים שזה לא מעכב, אבל בתוך המקורות היינו אנחנו לומדים שאם לא היו עושים את זה ולא היו שמים את ההורים והתומים בתוך החושן, אכן זה היה מעכב. אגב, שהזכרנו כעת את מה שכתוב כי כן צוויתי, הגמרא תביא לנו עכשיו עוד פסוקים שכתובים, כמו שאנחנו נראה, ציווה, צוויתי, כמו שכבר אנחנו נראה, זה גם כן קשור למילואים, וגם כן נדרוש את זה בעזרת השם. תנו רבנן, אחרי שנדב ואביהו נשרפו, כאמור בפרשת שמיני, מדבר משה לאהרון וכו', אז כתוב שמה כי כן צוויתי. מה הכוונה? שם כתוב כי כן צוויתי, כתוב את זה אחרי שרפת נדב ואביהו, כתוב קחו את המנחה הנותרת מאישי אדוני ואכלוה מצות אצל המזבח כי קודש קודשים היא כי כן צוויתי. כלומר, משה רבינו מצווה שתאכלו את המנחה למרות שנדב ואביהו נשרפו ולכאורה אתם עוננים ועוננים אסורים באכילת קודשים, אני מצווה אתכם לאכול את המנחה, מנחת המילואים היה חובה לאכול אותה. ועוד כתוב גם כן לגבי שעיר החטאת, כתוב ושעיר החטאת דרוש דרש משה והנה שורף, כתוב שמשה רבנו כעס, ומה כתוב שם? כאשר ציוויתי. מה הכוונה? כלומר משה רבנו כעס, למה לא אכלתם את החטאת, שזה השעיר חטאת של ראש חודש כידוע, למה לא אכלתם אותה? למרות שאתם עוננים, אתם צריכים כן לאכול את זה. זה דבר שני, כתוב ציוויתי, ועוד כתוב כאשר ציווה השם, כתוב שמה לגבי חזה התנופה ושוק התרומה, כתוב שמה תאכלו במקום טהור, אז כתוב כאשר ציווה השם. כלומר, ופה הגמרא באה ושואלת שאלה, מה הם המקורות האלו? צוויתי, ציוויתי, ציווה השם. אומרת הגמרא כי כן צוויתי, הכוונה בזה בא להגיד לנו, מה שאמרנו לגבי עניין של המנחה, בענינות יאכלוה. הכוונה בזה שמשה רבינו מצווה אותם, תאכלו את המנחה למרות שאתם עוננים, למרות שעונן אסור באכילת קודשים, אבל אני צוויתי שאתם תאכלו אותה בעוננות. וכאשר ציוויתי, מה הכוונה בזה? זה לגבי שעיר החטאת, בשעת מעשה אמר להם, הכוונה שהם שרפו את השעיר והם לא רצו לאכול את השעיר של ראש חודש, אז אמר להם כאשר ציוויתי. בזה כידוע משה רבינו טעה, כי אכן הם עשו נכון שהם שרפו, כמו שכתוב לאחר מכן, וישמע משה ויטב בעיניו, כיוון שיש לחלק בין קודשי שעה לבין קודשי דורות. שעיר ראש חודש נקרא קודשי דורות, הכוונה שעושים אותה בכל דור ודור בזמן שיש בית המקדש, אז אכן את זה יהיה אסור לאכול בענינות, ומה שנאמר לו באותו זמן של המילואים זה היה הוראת שעה לגבי הקודשים של אותו זמן, אכן היה צריך לאכול את זה בענינות. בכל אופן משה רבנו אמר להם כאשר ציווה, הגמרא כבר במסכת פסחים אומרת שבא לכלל כעס, בא לכלל טעות, בגלל שמשה רבנו כעס, לכן הוא הגיע לטעות שהוא טעה בעניין הזה, שאכן היה צריך לשרוף אותם כמו שבני אהרון באמת עשו. עוד אומרת הגמרא, כאשר ציווה אדוני, מה שאמר להם לגבי החזה ושוק, שזה אכן באמת זה לגבי שלמי המילואים, ולא מאלי אני אומר, כלומר אכן אתם צריכים לאכול את זה למרות שאתם עוננים. אמר רבי יוסי בר חנינא,
מכנסיים אין כתובים בפרשה. מה הכוונה מכנסיים אין כתובים בפרשה? הכוונה בזה כך. כלומר, בפרשיות המילואים, מה שראינו גם בפרשייה שכתוב בפרשת תצווה, ובחומש שמות הכוונה, ומה שכתוב גם כן בפרשת צו וחומש ויקרא, שכמו שהזכרנו כבר לעיל, אחד מדובר על הציווי של המילואים, אחד מדובר על העשייה של המילואים, לא כתוב שם בכלל מתוך הבגדים של הכהן את המכנסיים. כמו שתראו, הפסוקים כתובים כך, כתוב בפרשת תצווה, כתוב, ולקחת את הבגדים, והלבשת את הארון, את הכותונת, מעיל האפוד, את החושן, ושמת את המצנפת, נתת את נזר הקודש וכו', גם כן כתוב לגבי הבנים, גם כתוב אותו דבר, ואותו דבר גם כן כתוב בעשייה, הכוונה בפרשת צו, כתוב ויתן עליו את הכותונת, וארגור אותו באבנט, וילבש אותו את המעיל, ויתן עליו את האפוד וכו' וכו'. לא כתוב שמה בכלל את העניין של המכנסיים. בכל אופן, מאיפה אנחנו יודעים שאחד מהבגדי כהונה זה מכנסיים? זה כן כתוב בפרשת תצווה, אבל זה לא כתוב במילואים. זה כתוב לפני הפרשה של המילואים, כתוב שם מכנסיים. וזה מה שמלמד אותנו כעת רבי יוסי בר חנינא. אמר רבי יוסי בר חנינא, מכנסיים אין כתובים בפרשה. הכוונה, בפרשיות המילואים לא כתובים בכלל את העניין של מכנסיים. מאחד אנחנו יודעים שהיה להם חובה כן ללבוש את זה גם במילואים. אומרת הגמרא, כשהוא אומר, וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם, לכהן להביא המכנסיים. מה זה וזה? וזה כתוב וו מוסיף העניין ראשון, ללמד אותנו מה שכתוב בפרשת הבגדים, שזה לפני המילואים, זה צריך להיות גם כן במילואים, ולכן למדנו שאחד מהבגדים גם כן חובה זה המכנסיים. אומרת הגמרא, להביא המכנסיים, ועוד דבר, מה שלא כתוב, ועשירית האפה. מה הכוונה עשירית האפה? עשירית האפה, הכוונה בזה מנחת חינוך. מנחת חינוך, הכוונה בזה שכל כהן שמתמנה לכהונה, צריך להביא מנחה, שזה נקרא מנחת חינוך עשירית האפה. בכל מקרה גם כן כל כהן בהמשך החיים שלו, גם כן כהן גדול צריך להביא בכל יום מנחת חביתים, שזה מכספו. בכל אופן, מנחת חינוך נקראת מנחת עשירית האפה שכל כהן שמתמנה. בכל אופן למדנו מפה שבמילואים היה להם מצווה להביא את עשירית האפה. ושואלת הגמרא מיד, בשלמה מכנסיים אני מבין היטב, כתיבה בענייני בגדים. כלומר, כתוב בעניין הבגדים מכנסיים, אז אני מבין, כמו שאמרת, וו מוסיף העניין ראשון. אלא עשירית האפה מנהלן. כלומר, מהיכן אנחנו יודעים שגם כן היה חובה עליהם, על הכהנים, במילואים להביא את המנחת עשירית האפה, כמו שהזכרנו, זה נקרא מנחת חינוך. אומרת מה? לומדים את זה גזרה שווה. עתיה זה. לומדים את זה גזרה שווה. כתוב במילואים, וזה הדבר אשר תעשה, וכתוב במנחת חינוך של הכהן, וזה קורבן אהרון ובניו, אשר יקריבו לאדוני, כתוב ביום ימשך אותו, עשירית האפה. יש לשאול שאלה קטנה. אם התורה אומרת לנו בצורה מפורשת, ביום ימשך אותו, כלומר, שכהן ביום שהוא נמשך לכהונה, הוא חייב להביא מנחת חינוך, אז למה צריך גזרה שווה? הרי באותם זמנים, גם כן, באותו זמן נמשכו אהרון ובניו, אז ברור שאהרון ובניו צריכים להביא מנחת חינוך. למה צריך ללמוד את זה למילואים בגזרה שווה? אז התשובה, יש בזה כמה תשובות של המפרשים. התשובה היא שכיוון שכמו שכבר ראינו בתחילת העמוד, בדף הקודם גם כן, לפי שיטת רבי יוחנן, שכל מה שכתוב במילואים זה מעכב. בא ללמד אותנו שאם לא היו עושים את המנחת חינוך, זה היה מעכב. למרות שכהן רגיל שלא יעשה מנחת חינוך, זה לא יעכב, אבל בעניין המילואים זה כן יעכב. אומרת הגמרא הקדושה, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, מניין שאף מקרא הפרשה מעכב, הכוונה בזה כך. כלומר, משה רבינו היה קורא בכל יום את הפרשה של המילואים. מאיפה יודעים שאם הוא לא היה עושה את זה, זה היה מעכב? תלמוד לומר, ויאמר משה אל העדה, זה הדבר אשר ציווה אדוני לעשות. אפילו דיבור מעכב, כלומר, גם אם הוא לא היה מדבר, אז זה גם כן היה מעכב. אומרת הגמרא כעת, איך היה סדר ההלבשה של אהרון ובניו, כמו שנראה כעת שזה מחלוקת. אבל מיד הגמרא שואלת שאלה, והגמרא אומרת בכלל, מה הצורך בשאלה הזאת? הרי השאלה הזאת הייתה, מה היה פעם? מה משנה לצורך העניין, מה היה? זה שאלה, מה מיד? מה זה נפקא מינה להלכה? שאלה, מה מיד כיצד הלבישם? כלומר, כיצד משה רבינו הלביש את אהרון ואת בניו במילואים שהם התמנו לכהונה. שאלה, מה מיד כיצד הלבישן? מה ידעה ואהבה? מה שהיה היה, מה אכפת לך בדיוק כיצד הלבישן? לזה נפקא מינה להלכה שלך בדין. מילא מה שלמדנו לגבי המילואים, רצינו ללמוד מזה דינים, כמו שאמרנו, ללמוד מזה לדורות, ללמוד מזה לגבי הפרישה, יש בזה נפקא מינה לדינה, מה שהיה במילואים, אם זה מעכב או לא מעכב. אבל בכל אופן, לגבי מה שאתה אומר לי כיצד הלבישם, מה נפקא מינה? אומרת הגמרא, אלא כיצד מלבישן, כלומר לעתיד לבוא, שכתוב על משה רבינו, שהוא גם כן הוא יהיה הגואל, כתוב עליו עד כי יבוא שילה דם משה, והוא יבוא גם כן בזמן חנוכת הבית מקדש השלישי בקרוב,
הוא יבוא וילביש את אהרון ואת בניו. שואלת הגמרא מיד, כיצד מלבישן? איך הוא ילביש אותם? לעתיד לבוא. אומרת הגמרא, לעתיד לבוא נמי, וכשיבואו אהרון ובניו ומשה עמהם, משה רבנו ידע, יבוא, והוא כבר יעשה את זה. מה השאלה שלך? איך יהיה? אומרת הגמרא, אלא כיצד ילבישן למי מסבר קראי, הכוונה בזה כך. כיוון שיש לנו סתירות בין הפסוקים, כמו שכבר אנחנו נראה, אנחנו צריכים לבוא להסביר את הפסוקים. הפסוקים קצת סותרים לכאורה אחד את השני, לכן אנחנו שואלים באמת איך היה סדר ההלבשה במילואים. אומרת הגמרא, נחלקו בדבר הזה אמוראים, פליגי בה, בני רבי חייא ורבי יוחנן, נחלקו בדבר הזה בני רבי חייא ורבי יוחנן, כמו שכבר נראה. אחד אמר, אהרון ואחר כך בניו. קודם כל הוא הלביש את אהרון בצורה מושלמת, ולאחר מכן את הבנים. ואחד אמר, אהרון ובניו בבת אחת. מה הכוונה בבת אחת? בבת אחת אפשר להלביש כמה אנשים ביחד, אנחנו נראה בעמוד הבא בדיוק איך הסדר. אומרת אמרה כעת, אמר אביי, בקטונת ומצנפת, כולי עלמא לא פליגי, שאהרון ואחר כך בניו. הכוונה בזה ככה. גם רבי חייא, גם בני רבי חייא וגם רבי יוחנן, שתיהם מסכימים שגבי קטונת ומצנפת, שזה הבגדי הכהונה, כולם מסכימים שקודם כל אהרון ואחר כך בניו. למה? בין בצבא ובין בעשייה אנחנו רואים אהרון קדים. הכוונה בזה ככה. גם בציווי של המילואים, שזה פרשת תצווה, וגם בעשייה של המילואים, שזה פרשת צו, אנחנו רואים שלגבי הקטונת והמצנפת, אנחנו רואים שאהרון הכהן קודם, לכן אין שאלה מי היה קודם בסדר הלבישה הזאת. אומרת מה כפליגי, המחלוקת ביניהם זה רק לגבי האבנת. כפליגי באבנת, האם קודם כל הוא חגר את אהרון, או כמו שאנחנו נראה בעמוד הבא, שלא כך, אלא קודם כל הוא הלביש את אהרון בצורה מושלמת בלי אבנת, לאחר מכן הלביש את כולם אבנתים. אומרת המעמד, אמר אהרון ואחר כך בניו, כלומר יש לנו פסוק ככה, דכתיב, ויחגור אותו באבנת, אותו זה לשון יחיד, ואחר כתיב, ויחגור אותם באבנת. אנחנו רואים פה שבהתחלה הוא חגר את אהרון, לאחר מכן אותם את הבנים, מובן. אומן דאמר אהרון ובניו בבת אחת, כלומר מי שסובר שאהרון ובניו בבת אחת נלבשו, כמו שאנחנו נסביר מה הכוונה בבת אחת, אומרת מה דכתיב וחגרת אותם, כלומר פסוק אחד אומר אותו ואחר כך אותם, פסוק אחד אומר אותם, למדנו שכולם ביחד. מיד הגמרא שואלת שאלה, מובן שאתה מסביר את השיטה לפי שיטתך וכל אחד לפי שיטתו, אבל איך תסבירו את הפסוקים? זה שואלת הגמרא, כל אחד לפי שיטתו, גם הפסוקים קצת סותרים. שואלת הגמרא השאלה, ולמד דאמר אהרון ובניו בבת אחת, כלומר הוא למד את זה מפרשת ציווי המילואים, כמו שראינו בסוף, ראינו מקודם, כתוב וחגרת אותם, כלומר בציווי המילואים כתוב שכולם בפעם אחת. כלומר שואלת הגמרא השאלה, הרי בפרשת מעשה המילואים, איך שבפועל עשינו, שם כתוב אחרת. אומרת הגמרא, כתיב ויחגור אותו באבנת, והדר כתיב ויחגור אותם באבנת, איך תסתדר עם הפסוק הזה? אומרת הגמרא, ואנחנו עוברים לדף ו' למעלה, אמר לך, הפסוק הזה בא ללמד אותנו, ההוא אבנתו של כהן גדול, לא זהו אבנתו של כהן אדיוט. הכוונה בזה ככה, מה שכתוב ויחגור אותו ויחגור אותם, בא להגיד לנו, זה לא כך, באמת זה היה ביחד, בבת אחת. אז למה כתוב אותו ואותם? ללמד אותנו שזה שני סוגי אבנתים. יש אבנת של אהרון הכהן, שזה אבנת שעשוי מכלאיים, ויש אבנת שזה של הבנים שלו, שזה עשוי מבוץ, זה שתי סוגי אבנתים. כלומר באמת לבישת האבנתים הייתה בבת אחת, אבל למה כתוב אותם ולפני זה אותו ואחר כך אותם? ללמד אותנו שסוגי האבנתים הם שונים. שואלת הגמרא שאלה, ולמאן דאמר אהרון ואחר כך בניו, והכתיב וחגרת אותם אבנת, משמעים פה שבבת אחת לכולם, איך תסתדר עם הפסוק הזה? אמר לך, למה כתוב וחגרת אותם? ללמד אותנו, אמר לך, ההוא כמשמע לן, אבנתו של כהן גדול, זהו אבנתו של כהן אדיוט. כלומר את אותו אבנת היה לשניהם, אותו אבנת היה גם לכהן הגדול וגם לבנים שלו. אומרת הגמרא, ויחגור אותו באבנת ויחגור אותם למה לי, שמע מינה ואהרון ואחר כך בניו. כלומר הוא סובר שמפרשת ציווי המילואים אני לומד שלכולם היה את אותו סוג אבנת. אומרת הגמרא הקדושה, עכשיו טכנית איך זה מסתדר, ובבת אחת ממשכחת לה, האם אפשר להלביש את כולם בבת אחת? אומרת הגמרא, לא צריכה דאקדים. הכוונה לזה כך, ראשית כל, אהרון הכהן, משה רבנו הלביש אותו את כל הבגדים חוץ מן האבנת. לאחר מכן הלביש את הבנים, ולאחר מכן כאשר הוא הגיע באבנתים, אז הוא בא ולבש לכולם את האבנתים, כלומר שם לאהרון ולבנים שלו את האבנתים בבת אחת. זה הכוונה בבת אחת, הכוונה לגבי האבנתים הוא הלביש את כולם בבת אחת, אחד אחרי השני. את הבגדים, כמו שהסברנו, אהרון ואחר כך בניו, הלביש אותם מחוץ מן האבנת, לאחר מכן את האבנת הלביש לכולם בבת אחת. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.